שלום לכולם, כאן אביב, והיום זה שורדים את מיינקראפט, יוצאים לסירות, לטיול סירות או משהו. רק תנו לי לצאת מפה. אני לא יודע איפה אני. אוי שיט. הילה איתנו, אבל הוא כבר הצטרף לשיחה. אוקיי. טוב, רגע. אוקיי. בוא נעשה משהו שהוא יהיה סיכון, אבל אתם יודעים, אנחנו אמיצים. אתם מוכנים? אל תתייחסו לראש. בואו נשים אותו רק לא פה. אau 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 אau. רגע. שם. צילו. היה. אוקיי. אוקיי. אתם מוכנים? 3, 2, 1 אווה. אוקיי, יוטיוב, כבר. תגיד, למי אתה נהנה שם למטה? What the fuck? וואי, תוציא אותי. לא! אין לך בלוקים. מה זה? חשבתי שתחנוק אותי בחומה. זה מה שאני הייתי עושה לך. וואי, חשבתי על זה, אבל לא רציתי שתמות, ואז אתה תשתגר לזה, אתה יודע. יא ביט זוני. קיללתי, יוטיוב קילל. ראיתם איך קפצתי פה מהצוק בהילוך איתי? 3, 2, 1 ואללה אכבר. ראיתם את זה? אתה רוצה לראות איך אני קופץ? תסתכל עליי. כן, והילה איתנו. וואי! אוקיי, יוטיוב, חזרנו, מקווה שאהבתם את I believe I can fly. כן, ערכתי אותו הרגע. אוקיי, הילה איתנו, הוא לא שומע אותנו כי גם אנחנו לא בשיחה. אני רוצה לתכנן עליו משהו. בוא נחשוב. אתם יודעים מה? עזבו, מסכן, אני מרחם עליו. יש לי רעיון יותר טוב. אני אעבור לאי אחר. יש פה קרפטין. בדיוק כמו שאני צריך. ביי לייט. תאכל. אוקיי, בואו נלך פה. זה נראה כאילו עשיתי לו דש. יאללה ביי. אתם רואים עדיין את אילי בקצה של זה פה לידי. בואו נעבור אי אחר לפני שיחזור אלינו לשיחה. אופס, כבר חוזרים. אתם יודעים מה? בואו נראה לכם את העריכה שעשיתי בינתיים, למרות שראיתם את זה כבר. באותו ממש מצחיק. אוקיי, אתם מוכנים? 3, 2, 1. טוב, בואו נעביר לזה, זה יותר מצחיק. לראות איך אני קופץ? תסתכל עליי. וואי! עדיין זה מצחיק אותי. אוקיי. אוי! או פאק. פשוט עשיתי שיפט, אני לא רגיל. בוא נראה פה. מצטער על התקיעה שהייתה, כנראה
בעיה קטנה. אוקיי, אוי, כל שנייה נכנס לזה. יש פה קנה סוכר. אוקיי, אז כבר חוזרים שאילה יחזור אלינו. מילה עדיין לא איתנו בשיחה, אבל קבלו מה מצאתי. אני מפחד לרדת לשם בחושך לבד. ניקח איתנו לפידים. אימא'לה, אבלה. אלה התקשר אליי. אוף. הוא הולך לאימון, הוא לא יכול לשחק איתי, יש לו אימון כדורגל. לזזל. טוב, אילי אז כבר לא ישתתף איתנו במהלך הפרק, כי האימון שלו, מי שלא יודע, זה מאוחר. שיט! איך אני אחזור לילה הקודם עכשיו? או פאק. מצאתי משהו יותר טוב, מה יהיה זה? איפה הסירה שלי? היי פה. מסכנה, שכחתי ממנה. סירה, חכי לי. חכי לי. חכי לי! סתם. I believe I can fly. עכשיו השיר לא יוצא לי מהראש, כמו כל שיר שאני חוזר עליו הרבה פעמים. מה דה פאק. רוצים לראות משהו נדיר? אימא'לה, חשוך פה. יאללה, בוא נעשה טיול סירות. אאוץ', what the fuck, man. אני בא לעשות טיול סירות, ודווקא שאני בא לעשות, אז הסירה שלי חייבת להישבר. כנראה נתקע בה איזה דיונון או משהו. I fuck you. אופס, סליחה. You fuck you. הצילו. בעיה חשוכה, אני מפחד צבעות חשוכות. יש לי רעיון טוב יותר. החלגים האלה מציקים לי. יוטיוב, יש לי רק דבר אחד להגיד לכם. What the fuck, what the bitch. אתם יודעים מה זה מזכיר לי שעשיתי עכשיו את האייקה בלי אייקה פליי? כן, האמת היא שזה מה שזה הזכיר לי, שאילי פשוט צנח לו ופשוט ככה זה. עכשיו בוא נוציא את הדיפיקולטי, כי אני רוצה לעשות עכשיו עוד משהו מצחיק. בוא נשים על נורמלי, לא נורמלי. אופס. I believe I can fly. מה זה היה עכשיו? What the fuck, bitch. What the fuck, what a bitch. אל תהיה כביש. אתם יודעים למה לא הרגתי את הפרה? כי יש גיימרול, ואז אם אני עושה קיל, אז קורה את הדבר הזה. סתם. לא סתם. אווה. אוקיי. אוף, אני חייב לעשות את זה אייקה בלי אייקה פליי אחרון. ייקח לי שעה לעלות להר.
אני צריך לעשות קסם שיעט את זה קצת. בוא'נה, איזה קוסם אני, יודין איכותיני. אני אומר לכם, תראו איך עשיתי את זה, איזה קסם. אוקיי, אתם מוכנים? 3, 2, 1. I believe I can fly. אני לא אוהב גבינה. I believe I can fly. אהבתם את זה? I believe I can fly. יצילו. למה היא שמחה? איי שיט, פאק. טוב, יוטיוב, נראה לי שזהו להיום. לייק, סאב, קומנט, וניפגש בפרק הבא. והאינטרו מתחיל עכשיו.